Vol. Tem temos um sistema tamo tu. ויהי מהנחש והנחש אמר. ויהיו במשך הנחש והנחש אמר. אלוהישו, לא ימויס, לא ימויס. תמוסון, תמוסון. זה פרק, נכון? לא, זה פשוט. כי לא יודע, כי לא יודע. אלוהים, אלוהים. כי ביום, כי ביום. כי ביום, כי ביום. אכולכם ממנו שאתם תאכלו ממנו. תאכלו ממנו. ככה? אכולכם ממנו, מתי שאתם תאכלו ממנו. ונפקחו עיניכם. נפקחו עיניכם. ואוי שמאתם הייתם. איפה אני? ואוי שמאויתם. כאלוהים. אלוהים. יודע, תויבורו, או יודע, תויבורו.